עוד אלטרנטיבות להשיג אופציה שאתה מרוויח את הכסף בלי זה? איזה עוד אלטרנטיבות? יש, אמרנו השקעה בנדל"ן, נכון? הראשון זה הנדל"ן. אוקיי. נניח סקייפ. מה שם עושים? סיני. אני היום... זה אותו דבר, אתה רק מזכיר את זה לתקופות מתמשכות. כאילו, אני אגיד היום שאני מתעסק בלמכור את הסיני. למרות שזה די דומה שהיא חיה מהריבית. כי את אותו כסף היא יכלה לשים זה ולקבל ריבית, את אותו כסף אז היא מקבלת את הריבית תמורת ההשכרה שלו. זה אותו דבר פחות או יותר. כאילו למשל, הדוגמה של, נניח, פתחתי להורים שלי איזשהו עסק סיני, אוקיי, לצורך העניין, ואני בעצם עובד בו, וזה שאני קונה את הטלפונים, אז אני יכול בדקת שיחה לסגור עסקה של 2,000 שקל, אוקיי? אבל אם לא את הבית, לא נחלף להביא אותם. נכון. אבל היא עבדה 20 שנה כדי שאתה תוכל להגיד. בדיוק. זה לא מעניין, זה גם לא עסק שלי וגם לא אני מקבל את הכסף. אבל העניין הוא, הרעיון של העניין הזה שאני בדקה עושה 2,000 שקל, ואני לא מחויב לעבור... גם מה שאתה מפספס קצת, אין לי מושג בהמשך, תגיד לך, אתה מפספס, אתה אומר בדקה אני עושה 2,000 שקל. אתה גם צריך לדעת קצת איך עובד העולם, אתה לא עושה 2,000 שקל, אתה עושה הכנסה של 2,000 שקל, זה לא רווח של 2,000 שקל, יכול להיות שאתם מפסידים על שאר הזמן. אתה מבין? אז צריך לזכור, אתה אומר, אני עושה 2,000 שקל, מה עם ההוצאות? מה עם העלות האלטרנטיבית? מה עם כל האלה? יש עוד... אתה מבין? זה לא נטו. אם אני אסתכל על זה במשפט, אני יכול להפעיל וילה כזאת, אוקיי? שתכניס, נניח, 10,000 שקל בחודש. אמא שלך ישנה בלילה בשקט, היא לא מוטרדת שאולי לא יבוא אנשים פתאום. היא מוטרדת שאולי לא יבוא אנשים, נכון? בדרך אגב, פתאום יכול להיות שיהיה הרבה צימרים, ואז המחירים ירדו. אז עדיין היא מוטרדת. היא מוכרת שירות, יש לה נכסים של העסק, שזה המקום, והיא מוכרת שירות, זה יכול להיות שלקוחות לא ירצו לקנות, או שיהיה פחות תשואה. גם יכול להיות. זה לא, בוא נגיד, אתה לא ישן בלילה בשקט. אתה יכול להגיד שיש לך יותר סיכוי להרוויח, אני יודע מה? פחות מאמץ, אם זה מצליח. מה אתה רוצה להגיד? אני שמתי לב שבענייני הכנסה, וכאילו... מה שבן אדם מרוויח, בדרך כלל יש איזשהו אלמנט של סיכון, איזשהו אלמנט של אי-ודאות. אלא אם כן, עשית את זה קודם, ועכשיו אתה מתפרנס רק מהפירות. כן. אוקיי, תמשיך, דבר. אז בוא נחזור מההתחלה, מבולבלים מההתחלה, מה אתה רוצה? מה אתה רוצה שאתה יכול להשיג? לא רוצה לעבור עשר שעות ביום. אוקיי, לא רוצה לעבור עשר שעות ביום. עכשיו אני רוצה להגיד לך גם על זה את ההיפוך שלו. יש לעבוד עשר שעות ביום, ויש לעבוד שעה ביום ולהיות מוטרד 20 שעות ביום. רק שתדע שזה גם חלק מהשיקול. יש אחד שאומר, אני עובד 10 שעות ביום, וזהו. יש אחד שאומר, לא, אני עובד שעה ביום, אבל אני בלילה חולם מה יהיה, אתה מבין? מוטרד. כן. אבל בוא נניח שאתה אומר, אני לא רוצה להיות מוטרד הרבה, ואני רוצה לעבוד, לא רוצה לעבוד הרבה, ולא רוצה להיות מוטרד הרבה, ורוצה להרוויח הרבה. עד כאן זה הבנו, נכון? כדי שזה יקרה, איך מרוויחים כסף? מוכרים משהו ששווה, נכון? אתה קונה אותו בזול ומוכר אותו ביוקר. לא שאין לך עלות, בסדר? עכשיו, כדי שתוכל להגיע לדבר כזה, אתה צריך למצוא משהו שיש לו מספיק ביקור, שאנשים יהיו מוכנים לשלם עליו, שיהיה מספיק טוב, שישלמו לו בלי שיטה איתם. שיהיה כל כך טוב שהם יהיו חייבים לקנות אותו. נגיד לדוגמה, חברת חשמל. אתה חייב לשלם חשמל, מה תעשה? אתה מבין? Okay. הם לא מפחדים שאולי לא ישלמו חשמל. יש להם גם פחדים, אולי יהיה רגולציה, למה? אוקיי, okay, עכשיו, אז בוא נחזור מההתחלה. עכשיו, בגלל שאני תכלס... אתה פשוט חווה, אתה פשוט חושב שהחבר שלך הוא שמפעיל את האתרים, בחוויה שלך הוא מרוויח כסף בלי לעבוד. למרות שאם היית מכיר אנשים עצמאיים, היית מגלה שהרבה מאוד אנשים עצמאיים מרוויחים בלי לעבוד, זה לאו דווקא בגלל שהוא בתחום האינטרנט. אבל אם היית מכיר אנשים עצמאיים עוד יותר, היית גם יודע שהם הרבה יותר מוטרדים, אנשים שכירים, מהיבטים מסוימים. נכון שיש לו חופש, נכון שהוא זמין לענות לטלפון מתי שהוא רוצה, אבל זה משהו את החסרונות. אתה בקיצור, בוא נקדם אותך קדימה, אתה מנסה למצוא קיצור דרך. אתה אומר, אני רוצה להרוויח הרבה כסף בלי להתאמץ. תכלס, נכון? יש דרך קיצור דרך, קוראים לזה גם למלא לוטו.
אבל זה גם לא מצליח, בדרך כלל זה לא מצליח, אוקיי? זה מצליח אחד למיליון. אתה רוצה טיפ שתחשוב עליו אחר כך? אני אתן לך קיצור דרך, עוד יותר קיצור דרך. תנסה להביא את עצמך למצב שלא תרצה שום דבר, זה עוד יותר פשוט. אם תצליח להביא את עצמך לזה... אני עושה את זה במקביל. אה? אני עושה את זה במקביל. בסדר, אז תן את הפוש, בסדר? אני אמרתי, בוא ננסה לעשות דבר שעוקף את הכל. למה להתאמץ? בוא כבר נגיע, למה אני רוצה את הכסף? של מה שהכסף קונה. למה אני רוצה מה שהכסף קונה? כי זה עושה לי טוב. למה זה עושה לי טוב? כי אני רוצה את זה. למה אני רוצה את זה? לא יודע למה אני רוצה את זה. אמרתי, אם אני צריך להיפטר מזה שאני רוצה את זה, חסכתי את כל הברדק. אוקיי, אז אני הצלחתי להגיד, לעשות את זה ולרדת להגיד 3,000 שקל בחודש. אני צריך פה על גג, מים, אוכל. אז בוא נוריד גם את זה. את זה לא אני צריך להוריד, כי אני צריך אוכל. אה? למה אתה צריך, למה אתה צריך אוכל כדי לחיות? כן. למה אתה צריך לחיות? אתה איש מחשבים, לא חכם. מה, אתה, זה שאלה ותשובה. מה ההיפוך שלו? למה צריך לחיות? כן. כי אם לא, אז... אם אני אחיה אז, ואם לא אני אמות, ואם תמות אז... אם אני אחיה... אתה לא תמות, לא נכון, אם אתה לא תאכל, אתה תמות קודם. אם שאתה תמות, אני שאימות. תמות קודם. רבי נחמן אמר, מה יש לדאוג על פרנסה? הלא אין חשש, כי אם שם ימות, והלא בכל מקרה צריכים למות. תראה, בשלב כלשהו אתה תאלץ לעזוב, עם עסק, בלי עסק, בכל מקרה בסוף אתה צריך למטוש. ואין מצב שאתה תגיד, סיימתי. לא משנה מה זה, אתה תגיד, אתה יודע, יש לי בראש של תוכניות שאם הייתי נשאר פה עוד קצת, הייתי משנה עוד קצת. אין איזה פתרון. אתה תמיד תהיה בתחושה שעוד לא סיימת את כל מה שרצית, השאלה אם זה יקרה עכשיו, ויקרה זה, או יקרה זה, זאת השאלה. אתה יודע, בקבלה יש כזה דבר שבן אדם לומד איזשהו שיעור בחיים האלה ואז הוא צריך לעשות ניתוק מהמדרגה הזאת לגמרי, זאת אומרת למות ואז לעבור למצב הבא שהוא יותר מתקדם באיכות. אוקיי, אז מה זה אומר? זה אומר שכאילו חייבים לעזור. אוקיי. אוקיי, אז אתה אומר, אני צריך להיפטר מ-3,000 שקל. בוא נלך צעד אחד אחורה, בסדר? בוא נלך עוד צעד אחד אחורה. לא? לא. תגיד מה שאתה רוצה. כשהוא אומר שהוא צריך, זה משהו שגם אני לא שפר מיני. כל הכל אתה לא צריך. כי הוא עובדה. אתה צריך, זה כבר. אתה לא יודע למה אתה צריך. כי זה שקר להגיד שאתה... כי עובדה, אתה לא צריך. אתה לא חייב. אתה לא רוצה, אתה אוכל. אבל הוא ראה איפה, אבל גילים איפה נקודת העצירה שלו. כלומר, אני צריך כדי לחיות, ולמה אתה צריך, ולמה אתה צריך למות? היום ולא למות בעוד 20 שנה. כי יש לי דבר מספיק. כי אני רוצה לחוות. בוא נגיד שאתה רוצה לחוות. ואם לא תחווה, מה קרה? בכל מקרה אתה תמיד תהיה בתחושה שלא חווית. יותר מזה, אם אתה תהיה פה עוד 20 שנה, יכול להיות שתהיה בתחושה יותר גדולה של החמצה. יכול להיות שלא, יש אנשים שכשהם מתבגרים רואים אני מציתי, ויש אנשים שאומרים לא מציתי. אני רוצה עוד. יש יותר גרוע, אם הייתי חוזר אחורה, תעשה את זה אחרת. אין איזה פתרון, אתה מבין? עכשיו, אתה צריך להסתכל על הדברים בראייה רחבה. עכשיו, בוא נלך... אוקיי, בוא תדבר אתה, מה התחלה עכשיו? מה הסיפור? אני מגמל מהפחד שלא יהיה כסף. תושיב, מה הייתה השאלה הראשונה שלך? שיש לך בלבול לגבי הלימודים. מה אמרנו? צריך לבדוק מה אתה רוצה בכלל. עכשיו, אני אגיד לך לאיפה זה מוביל בסוף. אוקיי, בסוף זה מוביל לכזה מקום. המקום שזה, אם אתה תלך עם זה עד הסוף, למה, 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 מה אני רוצה, למה אני רוצה, מה אני רוצה, מה אני רוצה, בסוף תגיע, וואלה, לא רוצה שום דבר, לא אכפת לי עם כסף, בלי כסף, עם זה, זה, לא אכפת לי שום דבר, מבחינתי שישאר הכל ככה, שישתנה, שזה, לא אכפת לי שום דבר, בסדר? אכפת לי, לא אכפת לי שאכפת לי, לא אכפת לי שלא אכפת לי, מה שאתה רוצה, בסדר? הכל תכניס, כל האופציות בבת אחת. זה יהיה דבר אחד. עכשיו, כשתגיע לזה, כבר אין קונפליקט. שתגיע לזה עוד פעם. שתגיע ותישאר שם, 3 דקות. זה כמו לשים את היד מעל האש ולהשאיר את היד מעל האש, תמיד זה שונה. תגיע, שב שם, תחזק את זה, תקה שורשים. אחר כך, אחרי שהבנו את זה, עכשיו יש את החיים בעולם. אני רוצה להרגיש טוב, יש לי מטרות, יש לי פה, יש לי שם. ואז מראש אתה גם יודע שתתאכזב, אתה גם מראש יודע שאתה אף פעם לא מסיים את כל המשימות שלך.
יושב ואתה זורם. בא לי, זה עושה לי כיף, הלימודים האלה, לומד אותם, לא עושה לי כיף, עוזב אותם. זהו, גמרנו. אני מוכן לסבול כדי להשיג מטרה אחרת, לסבול, לא בא לי לסבול, לא בא לי לסבול, זהו, זרום. אבל לא בלחץ, תמיד כי אתה כאילו בקונפליקט, אולי אם אני אעזוב את הלימודים, אולי אחרב על העולמי. כאילו, מי יותר מה יכול, אולי פספסתי את הזדמנות חיי להתעשר. נכון? אבל אני אומר, האיזון, עכשיו, זה נכון? דרך אגב, יכול להיות שהזדמנות חיי להתעשר תהיה רק אם תסיים תואר שני. יכול להיות שתהיה רק אם תסיים תואר שלישי. יכול להיות שתהיה רק אם תסיים, תמשיך במחקר. הכל יכול להיות. ויכול להיות שהזדמנות חייך להתעשר, פספסת אותה כשהתחלת ללכת למדעי המחשב, אולי היית הולכת תחום אחר. אולי בשלוש שנים האלה היית עובד בחנות מכולת, אולי היית מקבל, היית מתחיל להרוויח כסף, אתה אומר, טוב, אני לא מרוויח לרוויחות. מתחיל להתקדם, מתחיל להקים עסק, לקנות, למכור, אתה מבין? אין לזה סוף. אז איך משתחררים מהלחץ של אני מפספס, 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 על ידי שאתה מגיע למקום של מה שיהיה, יהיה. זה לא משנה לי, ככה, ככה לא משנה לי. מה אתה שגעת במקום הזה? עכשיו אתה משחק, יש פה משחק מאוד מעניין, מאוד אכזרי, מאוד טוב, מאוד רע, מה שאתה רוצה תגיד עליו זה נכון, וזהו. אתה רוצה להתלונן, תתלונן, אתה רוצה לפרגן, מה שאתה רוצה, הכל תופס. אתה רוצה להגיד איזה חיים קשים, שאם אני פה אני לא שם, צודק. אתה רוצה להגיד איזה חיים טובים, שאני יכול להתלבט, אם הייתי גם פה וגם שם, זה לא מעניין. אבל יש לי יותר קשיים, יותר זה. פשוט, אתה צריך להסתכל על החיים אחרת. אתה מסתכל על החיים בקטע מחייב. אבל בקטע שאני חייב איזה משהו, ומה יהיה אם לא יהיה. אתה מבין? אתה כאילו מרגיש שאתה עבד. אתה צריך להשתחרר מהעבד הזה. אז אם נגיד איך אני משתחרר לזרוק הכל? לא אמרתי לזרוק הכל, אתה צריך להשתחרר בראש. גם אלה שירוויחו... איך להשתחרר בראש, אני צריך... אתה צריך לחוות... נכון, אתה צריך לחוות ששום דבר לא אכפת לך. בדיוק. נכון? זאת האמת. נכון, אתה צריך לשבת ולהגיע לחוויה שאתה לא יודע שום דבר. שמבחינתך, לא משנה מה קורה, אתה לא יודע, אין לך שיפוטיות. שום שיפוטיות. נכון? שמע, אני אגיד לך, לפני שבוע, היה לי איזה מבחן. קיבלתי מכתב שאם אני עובר אותו, מפנים אותי מהתואר, אוקיי? וזה בדיוק הכניסתי לנקודה הזאת שפתאום לא אכפת לי מכלום, והתחלתי ללמוד. אוקיי. ואז שאלתי למבחן, סיימתי את המבחן ברגשה שאני עובר, וקצת התבאסתי. התבאסתי שעברתי את המבחן. וזה פתאום מחזיר אותי לאותו מסלול, לאותו בדיוק. אוקיי. אבל גם שחווית את זה, שחווית שלא אכפת לך מכלום, התכוונת שחווית שלא אכפת לך אם תעבור את המבחן או לא. נכון. רק כשאני אומר שלא אכפת לך מכלום, הכוונה מכלום. שום כלום. תחשוב שלא היית קיים, היה מטריד אותך מה קורה? ככה אתה צריך לחוות. שתהיה מוטרד כאילו אתה לא קיים. תחשוב שאתה איננו. תחשוב שאתה איננו. ככה, איננו, לא קיים, זהו, איננו.